אנחנו עכשיו על כביש הסרגל, זה הכביש היחידי במדינת ישראל שכשמו כן הוא, וסוף סוף אין פקקים. נשאר לנו עוד 8.5 קילומטר, 11 דקות, דהיינו נגיע ב-8 דקות ל-5, כאשר הטקס עצמו מתחיל רק ב-6. אז אנחנו נגיע להתכנסות, ויש מצב שנתראה שם עם דן ועם שאר המשפחה. אז שיהיה לנו באמת יום מקסים, שניסע בזהירות ושכולם ניסו בזהירות. אמן. זהו. אני תסגור את החלון, עושה לי רעש. הרוחות. תמיד צלצל רק 20 פעם. אז עכשיו תדברי איתם. תגידי שהיית איתה עם הזה, עם הנגר. רגע, זה כן, אמא. אנחנו לוקח לנו 10 דקות. בסדר, לא התחיל, אמא, תכנסי בשער, תגידו, תביא לי כרמית.